כמעט כל יום אני נוסע בשלוש להחזיר את אמא שלי מהעבודה, כי אני בן מדהים, וכי מכינה לי אוכל בתמורה, שווה טרמפ תמורת שניצלים. יש לי אמא שלי קטע שכל פעם שהיא נכנסת אליי לאוטו, היא כאילו נותנת לי תקציר של כל הדברים הלא טובים שקורים בעולם. כאילו, אני לא רואה חדשות בכוונה כדי לא לדעת, והיא תמיד נכנסת אליי לאוטו ונותנת לי תקציר של כל ה... היי, אמא, מה העניינים? בסדר, מה קורה? שמעת מה שקרה באשקלון? מכולה התפזרה בים, בארצות הברית בכלל, מה שהולך שם. רק צרות. היית אתמול בפייסבוק? נפלו מלא עצים בנס ציונה. בוקר קמתי, שריפה בבית חולים סורוקה. לטרגדיה בצפון, שמעת?